היום יום שבת, 29 לאוקטובר 2022. בואו תראו מה אני, שלומי, ויובל הצלם תפסנו היום, חביבי. חביבי, חביבי, בוא תראה להם. חביבי, תראו איזה פלטות. אצבע בפה, אצבע בפה. תראה להם, תראה להם. שימו על הרצפה. וואלה, הפלטה. פוס חזק. חביבי, תראה להם, תראה להם. איזה גודל, איזה גדלים, איזה פלטות. כל אחד בצבע, קילו, קילו וחצי לפחות, כל אחד. חביבי, איזה פלטות, וואו, איזה פה יש לו. איזה גודל. ענקים, ענקים, ענקים. יא אללה, יא אללה. יאללה, עוד אחד. חביבי, איזה יום, איזה דייג. כיף, כיף, כיף היום, כיף. וואו. לא נגמר, חביבי, לא נגמר. בואו נראה להם את השאר. בואו תראו מה יש פה עוד. נראה לכם שזהו? וואו, אצלנו אין זהו. וואו, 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 יא חביבי, יא חביבי. תראו מה זה, תסתכלו מה זה, תראו את הגדלים. תראו איזה גודל. חביבי, חביבי, קח, קח, תראה להם. בואו נעשה שתיים, שתיים. קח שתיים, אצבע, אצבע. נראה לכולם, פלטו. כולם גדולים. כולם גדולים. בבקשה, בבקשה. חביבי, חביבי. זה פלטות, זה, פלטות, קילו וחצי, שתיים. תבואו כל יום. תבואו, יאללה, חג שמח, מועדים שמחה וששון.